שמעת את זה? את מה? את הרעש הזה. זה היה משהו כמו... תרגיע, גיבור. מה אתה, שתיל? זה בטח איזה טען. כל לילה הם יללים קצת. למה? אל תעשה את הכל הזה. זה עשה לי סרטים רעים. איך אתה עדיין מפחד מטענים? יש לך חבר טוב שהוא טען. איך קוראים לו ההוא? יונתן, אבל זה לא היה טען. זה היה יותר כמו... מה זה היה? נו, זה בטח איזה דורבן, הוא חזיר בר. הם לא אוכלים מלונים, תרגיע כבר. אימאלה, טוב, את זה גם אתה שמעת, נכון? אתה יודע מה אני חושב שזה היה? קייטי פרי באה לעשות הופעה ביער שלנו. לא, היא עקרונית. טוב, מה התחלת להמציא חיות עכשיו? אני רציני, נחום. זאת חיפושית שמטילה לך ביצה על הענפים, ואז הזחל שבוקע מהביצה נכנס לך פנימה לתוך הגזע ואוכל את כולך מבפנים, עד שלא נשאר ממך כלום חוץ מנסורת. אתה עובד עליי, נכון? זה בנצי אמר לך לעשות לי קטע? יש לי בן דוד ביער בן שמן, אכלו את כולו. אחרי שהזחל הזה גמר איתו, אפילו מדף אי אפשר היה לעשות ממנו. הוא כבר היה גמור. לא נראה לי שיש ביער שלנו את היקרונית הזאת, נכון? שמעתי כמה יערנים מדברים על זה, הם נראו מאוד מודאגים. טוב, טוב, בוא נירגע, לוני, בוא נירגע. אני בטוח שלכאן לא תתקרב שוב. לא! אני כל כך צעיר! לא הספקתי כלום בחיים! אני אגן עליך, נחום. תאכלו אותי, זחלים ארורים. תתרחקו מהחבר הכי טוב שלי. כן, בדיוק. תאכלו את לוני. הוא הרבה יותר טעים ממני. נחום, תמיד אהבתי אותך. גם אני חיבבתי אותך פלוס, לוני. יהיה שלום. כל בסדר, חברים? איזה מזל שאתה פה. חשבנו שאתה זחל שבא לאכול אותנו. איזה זחל? זה אני. אמרתי לכם שאני עושה משמרת לילה. לוני, הפחדן הזה היה קצת מודאג. אתם כאלה מתוחים, אתם פוחדים מהחושך. מה, אתם רוצים שאני אשאיר לכם איזה שיר? אספר לכם איזה סיפור לפני השינה? כן, סיפור. אבל משהו רגוע כזה. סיפור זה סבבה! בלי מפלצות או זומבים או יצורים שאוכלים אותך מבפנים. אוקיי, יש לי כאן איזה ספר ילדים שקניתי לאחיין שלי. כן, ספר ילדים, הכי טוב. משהו רגוע כזה, בלי סטרס! אוקיי, בואו נתחיל. הזחל הרעב. בעלי חיים רבים החיים ביערות פעילים בעיקר בלילה, למשל הדורבן, הטן וחזירי הבר. הטן הוא טורף, אוכל קול ממשפחת הכלביים, המופיע גם בתנ"ך. בישראל חיים יותר מ-100 מינים שונים של יקרונית, חיפושית הניזונה מקליפת עצים, ונוברת בענפים ובגזעים. להמשך פעילות ולהפתעות נוספות, תיכנסו למתחם ניק באתר חלון ירוק.